אהלן, כמה טיפים קטנים למתחילים ומתקדמים בנושא קיובייס. אם אני מוסיף ערוץ מידי ופותח ריג'ן חדש, שתי לחיצות יביאו אותי למידי אדיטור. אתם יכולים לראות שהוא נפתח בלואוור זון. זאת תוספת בגרסאות האחרונות של קיובייס. בעבר זה היה נפתח בחלון נפרד. למה זה טוב? אם אנחנו עובדים על מסך אחד, אז נוח מאוד לראות גם את הפרויקט למעלה, את כל הערוצים השונים, וגם את המידי אדיטור, ולעבוד בעצם הכל. במסך אחד לחסוך בנדלן. אבל אם אנחנו עובדים על שני מסכים, נוח לראות את זה בנפרד. אז קודם כל, איך אנחנו עוד יכולים להגיע למסך הזה? כאן למעלה יש לנו את האופציה לפתוח את ה-Lower Zone וכמובן לסגור אותו. אפשרות נוספת לסגור עם ה-X פה למטה. אז בואו נראה כיצד אנחנו מחזירים את האופציה הזו שהייתה קיימת בגרסאות הקודמות של Cubase, לפתוח את המידי-אדיטור בחלון נפרד. אם אני אלך ל-Edit ו-Preferences, ול-Editors, ואני אשנה פה את ההגדרה ל-double-click opens-editor in a window. אני יכול לעשות אוקיי, וברגע שאני אלחץ שתי לחיצות על הריג'ן, אני מקבל חלון נפרד, שאני יכול להזיז אותו לכל מסך שאני רוצה. הכי קל והכי פשוט. הטיפ הבא הוא לגבי צבעים. אם אני רוצה לשנות צבע של ריג'ן או של ערוץ מסוים, אני יכול ללחוץ פה על האזור של הצבעים, ולראות שיש לי פה 16 צבעים שונים, אבל אין לי אפשרות להוסיף מעבר לכך. ובכל זאת, לפעמים אנחנו רוצים לעבוד עם יותר מ-16 ערוצים בפרויקט ולקבל קצת יותר אפשרויות לצבעים. אז מה אנחנו עושים? אנחנו יכולים ללכת פה לפרויקט, וללכת ל-Project Color Setup, וכאן אני יכול לראות שמלבד הצבעים שיש לי, בקולר סט, יש לי גם Presets. אני יכול לראות שמ-16 אני יכול גם לשנות ל-24, ונוספה לי פה עוד שורת צבעים, אני יכול לשנות גם ל-32, ונוספו עוד שתי שורות של צבעים. והנה כל הצבעים. אבל יש אפשרות נוספת אז שוב נחזור לפרוג'קט קלר סטאפ ולפריסט ואנחנו יכולים לראות שאני יכול להוסיף גם טינס זאת אומרת גוונים נוספים. אני יכול להוסיף שני גוונים נוספים ואני יכול להוסיף ארבעה גוונים נוספים. ואז בעצם לקבל את כל הספקטרום שקיובייס מציע לנו לגבי צבעים. נחמד ויעיל. הדבר הבא שאני רוצה לדבר איתכם הוא על כיצד להוסיף ערוצים על כל האפשרויות שיש לנו נעשה את זה די מהר. אפשרות ראשונה ללכת פה לפרויקט ו-ad tracks יש לי את כל האפשרויות להוספת ערוצים. אפשרות שנייה פה על הפלוס למעלה ושוב זה חלון חדש של הוספת ערוצים אני יכול להוסיף אודיו אינסטרומנט סמפלר מידי וכן הלאה. האפשרות הבאה היא כפתור ימני על האזור פה על הרק הזה ואני יכול להוסיף את כל הערוצים והאפשרות החדשה והנוחה לא פחות. היא ללכת פה ל-Ride Zone, לאזור הימני, יש לי פה VSTI, Media, Control Room ו-Loudness Meter ו-Meters רגילים. אז אני יכול במדיה למצוא פה באינסטרומנטס את הכלים שאני עובד איתם, פשוט לבחור ולגרור ישירות למסך. זה דבר שהם לקחו מחברת פרסונוס בסטודיו 1, וזה בעצם מייעל את תהליך העבודה וזה אפילו נחמד יותר. הטיפ האחרון שנדבר עליו הוא כיצד לחסוך בנדלן ובעצם לייעל את העבודה שלנו בקיובייס. כאן בצד למעלה אני יכול לסגור את ה-right zone ואת ה-left zone וכמובן שאת ה-lower zone ואז להתעסק רק במוזיקה מבלי לראות שום חלון בנפרד. עד כאן אתם מוזמנים לעקוב אחריי גם בפייסבוק וגם ביוטיוב ונתראה בטיפים הבאים.